אני ענבר אופק, והיום אני רוצה לספר לכם קצת על לימור בן רון לוי. אני במקצועי דולה, מדריכת הכנה ללידה, ומגיעה לשעות לא שגרתיות לבית החולים. לאחרי לילות כאלה, קצת קשה לי לתפקד. ואני שמחה על הידיים המופלאות של לימור, שמצליחה לעזור לי. ולאפשר לי את הרגיעה שאני כה זקוקה לה אחרי לילה ללא שינה. אני מצליחה לישון הרבה יותר טוב בלילות שאחרי, ולהתאושש, הגוף שלי מתחזק. אני ממליצה בחום רב ללכת לטיפול אצלה. אז המון תודה לימור. תודה לך.